היי, אני איתי מפוקטיץ', והיום אנחנו נלמד איך לפתור תרגילים בבעיות תנועה. בואו נתחיל. כשאנחנו מתעסקים בפרק של בעיות מילוליות במבחן, בעצם האתגר הגדול של השאלה הוא להבין את הבעיה ולדעת לפרק כל אחד מהמשפטים שנתונים בשאלה לנתון שבו נוכל להשתמש אחר כך. המשוואה היחידה שקיימת בבעיות תנועה היא המשוואה הבאה. זמן כפול מהירות שווה לדרך. אותו דבר עובד גם הפוך. דרך חלקי מהירות שווה לזמן, או דרך חלקי זמן שווה למהירות. לדוגמה, אני הולך במהירות של 6 קילומטרים לשעה במשך שעה, אז הלכתי 6 קילומטרים. אז בואו נראה כמה דוגמאות איך זה עובד. דוגמה מספר 1. שחר יצא לטיול אופניים אתגרים מדרום הארץ לצפונה. באותה שעה יצא איתמר לטיול אופניים אתגרים מצפון הארץ לדרומה. ידוע כי המרחק בין נקודת המוצא של שחר ונקודת המוצא של איתמר הוא 350 קילומטרים. הם רכבו אחד לקראת השני במהירויות קבועות. ידוע כי מהירותו של איתמר גדולה ב-5 קילומטרים לשעה ממהירותו של שחר. כעבור זמן מסוים הם נפגשו. ידוע כי לאיתמר נותרו עוד 7.5 שעות מהמפגש עד ליעדו. כמה זמן עבר מיציאת שחר ואיתמר לטיול עד למפגש, אם ידוע כי מהירותו של שחר גדולה מקמ"ש אחד. כשאנחנו פותרים תרגילים בבעיות תנועה, בדרך כלל אנחנו משתמשים בטבלה שעוזרת לנו להשתמש במשוואה הבסיסית של בעיות תנועה, שזה זמן כפול מהירות שווה לדרך. אז בטבלה בעצם יש שלושה טורים, זמן, מהירות ודרך, והשורות של הטבלה הם לפי המידע שאנחנו מוצאים בשאלה. לדוגמה, בשאלה הזאת, השאלה היא על המהירות של שחר. נקבע את המהירות של שחר בתור X. אנחנו יודעים שהמהירות של איתמר גדולה ב-5 קילומטרים לשעה מהמהירות של שחר. זאת אומרת X ועוד 5. אנחנו גם יודעים ששחר ואיתמר יצאו באותו זמן ונפגשו. זאת אומרת שסך הכל הם רכבו זמן זהה. נקרא לזמן הזה T. עכשיו נשתמש במשוואה שלנו, זמן כפול מהירות שווה לדרך, ונמלא את המשבצות של הדרך. אצל שחר זה X כפול T, ואצל איתמר זה X ועוד 5 כפול T. בנוסף נתון לנו בשאלה שאיתמר ממשיך לנסוע גם לאחר המפגש. המהירות של איתמר נשארת קבועה, אז נוכל להעתיק אותה ממה שהיה כתוב לנו קודם. הדרך שנשאר לאיתמר לבצע זהה לדרך ששחר כבר עבר, לכן נוכל להעתיק אותה מהשורה של שחר. עכשיו נבצע את המשוואה בכיוון ההפוך. דרך חלקי מהירות שווה לזמן. זאת אומרת XT חלקי X ועוד 5. עכשיו אנחנו רואים שיש לנו בעיה עם שני נעלמים. זה אומר שנצטרך לקבל שתי משוואות כדי לפתור אותם. המשוואה הראשונה היא שאנחנו יודעים שסך הכל המרחק בין נקודת המוצא של שחר לנקודת המוצא של איתמר הוא 350 קילומטרים. זאת אומרת שאם ניקח את הדרך ששחר עבר עד המפגש ועוד הדרך שאיתמר עבר עד המפגש, נוכל להשוות את זה ל-350 קילומטרים. המשוואה השנייה שלנו היא שאנחנו יודעים שהזמן של איתמר נותר לרכוב עד שהוא יסיים את המסע שלו הוא 7.5 שעות. אז אם נשווה את הביטוי הזמן שקיבלנו לחלק שבו איתמר ממשיך לנסוע לאחר המפגש ל-7.5 שעות, נקבל את המשוואה השנייה. נפתור שתי משוואות בשתי נעלמים, אנחנו רואים שקיבלנו שתי פתרונות לזמן. נציב אותם חזרה כדי למצוא את ערכי המהירויות התואמות, ונראה שקיבלנו שני ערכי מהירות. נזכור שהערך X זה המהירות של שחר, ונתון לנו בשאלה שהמהירות של שחר גדולה מ-1, זאת אומרת X גדול מ-1. לכן נבחר את הפתרון X שווה ל-15 ו-T שווה ל-10. אנחנו יודעים ש-T מייצג את הזמן עד המפגש, שזה בדיוק מה ששאלו אותנו בשאלה. אנחנו מבינים ששחר ואיתמר רכבו 10 שעות עד למפגש. אם אתם רוצים לראות פתרונות מלאים לתרגיל הזה, או לכל תרגיל אחר שיש בשיעור הזה, אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק שלנו או לאתר. בואו נראה דוגמה נוספת. העיר קיסטו נמצאת בין מטרופוליס וגותם, במרחק של 200 קילומטרים מגותם. רכב שחור יוצא מגותם במהירות קבועה לכיוון קיסטון, ובו זמנית יוצא רכב כחול ממטרופוליס במהירות קבועה של 100 קילומטרים לשעה לכיוון קיסטון. שני הרכבים נפגשים בקיסטון. הרכב הכחול מסתובב חזרה למטרופוליס, והרכב השחור ממשיך גם הוא למטרופוליס, כל אחד במהירות הקבועה הקודמת. הרכבים מגיעים למטרופוליס בהפרש של פחות מרבע הזמן שלקח לרכב השחור להגיע מגותם לקיסטון. מצא את תחום המרחקים האפשריים בין מטרופוליס לגותם. בדומה לתרגיל הקודם, אנחנו נבנה טבלה שעוזרת לנו להשתמש במשוואת התנועה. אנחנו יודעים שיש לנו רכב שחור שנוסע מגותם לקיסטון, ורכב כחול שנוסע ממטרופוליס לקיסטון. זה השלב הראשון של השאלה. אנחנו יודעים שהמרחק בין קיסטון לגותם הוא 200 קילומטרים. ואנחנו יודעים שהרכב הכחול נוסע במהירות של 100 קמ"ש. אנחנו יודעים ששני הרכבים יצאו באותו זמן והגיעו באותו זמן, זאת אומרת שהם רכבו זמן זהה, נקרא לזמן הזה T. נשתמש במשוואה שלנו כדי למלא את שאר העמודות בטבלה. עכשיו נסתכל על החלק השני של השאלה. אנחנו יודעים שהרכב השחור נוסע מקיסטון למטרופוליס וגם הרכב הכחול נוסע מקיסטון למטרופוליס. בגלל שזה בדיוק אותה דרך מקיסטון למטרופוליס כמו בשלב הקודם, נוכל להעתיק את המרחק גם לשלב הזה של הפתרון. בנוסף, אנחנו יודעים שהמהירויות שלהם נשארו אותם מהירויות כמו בשלב הקודם, גם אותם נעתיק.
נשתמש במשוואה שלנו כדי להשלים את עמודת הזמן. עכשיו נתון לנו כי הרכבים מגיעים למטרופוליס בהפרש של פחות מרבע הזמן שלקח לרבע שחור להגיע מגותם לקיסטון. זאת אומרת שההפרש בין שני ביטויי הזמן שקיבלנו בשלב השני של השאלה, קטן מרבע הזמן של השלב הראשון של השאלה. עכשיו בגלל שאנחנו לא יודעים מי מהם נוסע יותר זמן, אנחנו נרשום את ההפרש הזה בערך מוחלט. נפשט את המשוואה ונקבל את הביטוי הבא. כשאנחנו פותרים אי שוויון עם ערך מוחלט, בעצם אנחנו פותרים שני אי שוויונים שונים, ואחר כך עושים חיתוך של הפתרונות שלהם. נפתור את האי השוויון, ונקבל ש-T הוא בין 1.5 ל-2.5. נחזור לשאלה ונראה מה שאלו אותנו. מצא את תחום המרחקים האפשריים בין מטרופוליס לגותם. אנחנו יודעים שהמרחק בין מטרופוליס לגותם זה 100T. אם נציב פעם אחת 1.5 ופעם אחת 2.5, נקבל שבעצם המרחק הוא בין 350 קילומטרים ל-450 קילומטרים. תרגיל מספר 3. גיא יצא מהבית לכיוון הרכבת הנמצאת במרחק K מביתו. הוא תכנן ללכת במהירות קבועה לאורך כל הדרך, אולם לאחר מחצית מהדרך חשש כי יהיה אחר והגביר את מהירותו בשתי קמ"ש. גיא הגיע לתחנת רכבת 5 דקות לפני התכנון המקורי. בטא באמצעות K את זמן מחצית ההליכה הראשון שלו. אם ידוע כי המרחק בין הבית של גיא לתחנת הרכבת הוא 10 קילומטרים, כמה זמן ארכה מחצית הדרך השנייה של גיא? אנחנו רואים שהתרגיל הזה בעצם מחולק לשני חלקים. בחלק הראשון יש לנו פרמטר, ובחלק השני נותנים לנו ערך לפרמטר המסוים הזה, ומבקשים איתנו למצוא את הפתרון. אנחנו נעשה את זה חלק חלק. נתחיל עם הטבלה. אנחנו מבינים שלגיא היה תכנון מקורי ללכת לרכבת, ותכנון בפועל של איך הוא הלך לרכבת. לפי התכנון המקורי, בגלל שאנחנו לא יודעים לא את הזמן שהוא הלך ולא את המהירות שהוא הלך, נקבע אותם כנעלמים שלנו. הזמן הוא T והמהירות היא X. זאת אומרת שהדרך היא X כפול T. עכשיו בפועל, אנחנו יודעים שגיא חילק את הדרך שלו לשני חלקים. בהתחלה הוא הלך באותה מהירות המתוכננת, X, במשך חצי מהדרך, זאת אומרת XT חלקי 2. מכאן נוכל להבין שהזמן של מחצית הדרך הראשונה הוא T חלקי 2. בחלק השני של הדרך, גם כן XT חלקי 2, גיא הגביר את מהירותו בשתי קמ"ש, זאת אומרת שהמהירות שלו עכשיו הפכה להיות ל-X ועוד 2. לכן נוכל למלא את משבצת הזמן, XT חלקי 2, X ועוד 2. ידוע לנו בשאלה שהמרחק בין הבית של גיא לרכבת הוא K. זאת אומרת ש-XT הוא K. מכאן ש-X שווה ל-K חלקי T. בנוסף, אנחנו יודעים שזמן הליכה של גיא בפועל היה קצר ב-5 דקות מזמן הליכה המתוכנן. לכן, אם נחסיר 5 דקות מזמן הליכה המתוכנן, נוכל לקבל שוויון לזמן הליכה בפועל. נחבר את שני ביטויי הזמן הליכה בפועל, ונשווה אותם לזמן המתוכנן פחות 5 דקות. קיבלנו שתי משוואות עם שני נעלמים ופרמטר. נפתור את מערכת המשוואות, ונקבל ביטוי לזמן. עכשיו, ביקשו מאיתנו בשאלה, לבטא באמצעות K את זמן מחצית ההליכה הראשון. זאת אומרת כמה זה T חלקי 2. נחלק את ביטוי הזמן שיצא לנו ב-2, ונקבל את הביטוי באמצעות K. בחלק השני של השאלה, נתון לנו ש-K שווה ל-10, ושואלים אותנו מהו T. נציב הפתרון של T, K שווה ל-10, ונקבל שתי פתרונות. T שווה ל-1, או T שווה למינוס 20 חלקי 24. היות וזמן לא יכול להיות שלילי, נפסול את הפתרון השלילי, ונתקדם עם T שווה ל-1. נציב את T שווה 1 בביטוי שקיבלנו למחצית הדרך השנייה של גיא, ונקבל 10 חלקי 24, שאם אנחנו נכפיל את זה בדקות, זה 25 דקות. תרגיל מספר 4. גל טס מניו יורק לשיקגו עם כיוון הרוח. הוא הגיע לשיקגו לאחר 3 שעות. מדרכו חזרה, מתברר לו כי לאחר 4 שעות טיסה נותרו לו פחות מ-135 קילומטרים. שבוע לאחר מכן, גל שוב טס מניו יורק לשיקגו. מדרכו חזרה, נמדדת מהירות רוח קטנה פי 2 ממהירות הרוח שנמדדה בשבוע הקודם. לאחר שעתיים של טיסה, הוא במרחק של 900 קילומטרים משיקגו. מהו תחום מהירות הרוח ומהו תחום מהירות המטוס? נשתמש בטבלה. שואלים אותנו שאלה על מהירות הרוח ומהירות המטוס. נקבע אותם כנעלמים שלנו. מהירות המטוס היא X ומהירות הרוח היא W. ידוע לנו כי בשבוע הראשון, הזמן שלוקח לגל לטוס את כל הדרך הלוך, זאת אומרת עם כיוון הרוח, הוא 3 שעות. כשגל טס עם מהירות הרוח, אנחנו יכולים לחבר את המהירויות, כי זה בעצם המהירות שבה הוא מתקדם. מהירות המטוס ועוד מהירות הרוח, X ועוד W. מכאן נוכל לחשב את הדרך, 3X ועוד 3W. ידוע לנו שבדרך חזור, הוא טס נגד כיוון הרוח במהלך 4 שעות. גם כאן נוכל למלא את הדרך. בנוסף, נתון לנו שכשהוא חוזר בשבוע השני, שוב פעם נגד כיוון הרוח, מהירות הרוח קטנה פי 2. זאת אומרת, במקום שיהיה X פחות W, יש X פחות W חלקי 2. ונתון לנו שהוא טס במשך שעתיים. מכאן נוכל למלא את ביטוי הדרך. עכשיו נסתכל על נתונים בשאלה. נתון לנו על דרך חזרה בשבוע הראשון, שלאחר 4 שעות טיסה חזור, נותרו לגל פחות מ-135 קילומטרים כדי להשלים את כל הדרך. היות ואנחנו יודעים שכל הדרך
זה 3x ועוד 3w, ואנחנו יודעים שבדרך חזור הוא כבר עשה 4x פחות 4w, ההפרש ביניהם קטן מ-135 קילומטרים. וזו המשוואה הראשונה שלנו. בנוסף אנחנו יודעים על השבוע השני בדרך חזור, שהדרך שהוא עשה שווה ל-900 קילומטרים. זו המשוואה השנייה שלנו. קיבלנו שתי משוואות בשני נעמים, נפתור את שתי המשוואות, ונקבל שמהירות המטוס גדולה מ-495 קילומטרים לשעה, ומהירות הרוח קטנה מ-90 קילומטרים לשעה. זה היה שיעור על בעיות תנועה. במהלך השיעור אנחנו למדנו על בעיות תנועה עם נעלם אחד, עם שני נעלמים, עם פרמטר ועם אי שוויונים. אם משהו לא ברור או לא מובן, נשמח אם תיצרו איתנו קשר דרך האתר או דרך הפייסבוק או דרך היוטיוב. אם יש לכם שאלה ספציפית בנוגע לנושא מסוים, נשמח אם תיצרו איתנו קשר. אם השיעור הזה עזר לכם, נשמח שתשתפו אותו עם חברים שלכם. שיהיה המון בהצלחה.